יש מדרש, פרשת תולדות, הפסוק שאבימלך, אחרי שזרק את יצחוק, יצחוק הלך בשבע, ואז הגיע אליו אבימלך עם הצבא שלו, אומר שאני יכול לעשות שלום איתך, ותזכור שאנחנו עשינו עם חור רק טוב, כך הוא אומר. אז בוא השאלה, מה הטוב שעשה אבימלך ליצחק? הוא זרק אותו, הגיע שם בגרור, אז אבימלך זרק אותו משם. אז איזה טוב הוא עשה? אז המדרש מביא פה סיפור, כי אפשר להבין את הדברים, איזה טוב עשה אבימלך ליצחק. אז כתוב שגמרא אומרת שבזמן ישוע בן חנניה, רוצו מלכוס רומי רוצה שיבנו בית המקדש. והיהודים כבר התחילו להתארגן, לאסוף כסף, עשו מגביות ענקיות בשביל לבית המקדש. רק הגיע כותים והלשינו למלך, אמרו שאם יהודים יבנו בית המקדש, אז לא ישלמו מיסים. ומילא, אז המלך אמר, יש כלל שהמלך גזר איזה דבר, לא יכול לחזור. אז אמרו לו, יש עצה. אתה תגיד שיבנו קצת אחרת, קצת יותר בימין, קצת בשמאל, לא בדיוק אותו מקום, אז הם עצמם יחזרו בהם. טוב, אז הוא אמר, צריך לדאוג קצת אחרת עם המקוריות, אבל היהודים לא היו מוכנים לשמוע מה זה אנחנו עושים בבית המקדש, מה זה. אמר להם, רבי שמעון בן חנניה, אמר להם, אני אגיד לך משל, המשל מאוד דומה, היה אריה שנכנס לעצם מגרונו, והוא אמר, מי שיוציא את העצם שלי מן הגרון שלי, אני אתן לך שכר גדול. אז הגיע איזה עוף עם הקור ארוך, והוציא את העצם מן הלוער של הרי. אחר כך ביקש העוף הזה, ביקש שכר מן הרי. אמר לו הרי, שלא די בכך שאת נכנסת ללוער של הרי ולא רק להיותך, ואתה עוד מבקש שכר, אז זה כבר מספיק שלא רק להיותך. אז זה הנמשל רוצה להגיד המדרש, המלך עשינו לך רק טוב, מה זה רק טוב? שהיית אצלנו לא רק להיותך, רק שלחתי אותך בלי להרוק, זה כבר נקרא טוב. כל פנים, מה אנחנו רואים? ממילא זה אומר, אומר רבי שמעון בחנניה, אתם נכנסתם בעסק עם הרומאים, אתם נכנסתם בעסק עם הרומאים, ויצאתם בשלום, אתם עוד להיות בית המקדש, זה לא הזמן עכשיו, אם הם לא רוצים, אין מה לעשות פה. אתה לא יכול לבקש מהם, זה כבר יצאתם בשלום, זה כבר טוב. מה שאנחנו לומדים מן המדרש הזה, שאפשר לבנות בית המקדש לפני בית המשיח, אחרי ישוע חנניה היה, לא היה משיח אז, זה היה תקופת החורבן, בכל זאת, הוא רוצה לבנות בית המקדש. ודאי שלא רוצה לבנות בית המקדש בצורה של יחזקאל, שזה יותר גדול. שם צריכים קידוש מיוחד, אי אפשר לעשות את זה בלי מלכוס ובלי רובטומים וכל זה. אבל הפשט פשוט בגמרא, שבשום אחד אני רוצה לבנות בית המקדש בצורה של בית שני. עוד פעם איזה בית שני, עוד צורה. ופה רואים, כל המביאים את אחד מן הראיות, שעוד הרבה ראיות, לא רק זה, אבל אחד מן הראיות הוא שאפשר לבנות בית המקדש לפני ביס המשיח כל זמן שניתן לעשות, צריך להיות רשות מן השורפים פה, אבל עקרוני, אין כאן עיכובים לבנות בית המקדש. ואלה, עכשיו אנחנו צריכים לעשות השתדלות שיתנו לנו להקריב קורבנות. צריך להיות רשות, אי אפשר כל זמן שהשלטון לא נותן, אי אפשר. אבל אם באמת השלטון ניתן לנו, צריכים להקריב קורבנות. וגם לבנות בית המקדש, אפילו אם עדיין אי אפשר לבנות בית המקדש בצורה של חזקאל הנביא, של צורת בית שלישי, אפשר לבנות על כל פנים בצורת בית שני, עם כל מיני תיקונים. תיקונים פרקטיים אפשר לעשות, לא נכנס עכשיו בזה, דברים שהם לא ליקווה, דברים שהם יכולים לעשות פה בית המקדש, רק צריכים רשות מהשלטון, אבל מה שיותר צריך, צריכים שהציבור יסכים עם זה, כי יש כל מיני התנגדויות עקרוניות, כמו שיש התנגדות עקרוניות לרבנים להר הבית, חששות אולי אחרים יחשבו מזה, אולי אנחנו יודעים, כל מיני סברות,
צרות לחודש עושים יותר בכל מוקרים, לא רוצים לעשות דברים חדשים. אנחנו, אין לנו קבלה איש איתי איש, איך בונים את המקדש, וגם סבא ואין את הסבא, סבא רבא לא בנה בזמן שאיך אנחנו הולכים לבנות. כל מיני שורות כאלו שלא עושים הר הבית, אז מאלה צריכים גם להשפיע על הציבור, שהדברים האלו, זה תפקיד שלנו, צריך להכין את זה, כל לראות את הדברים, לעשות כל מיני תרגילים של קורבנות, ולמוד כל הסוגיות. אם זה לא אדם אחד, יכולים לחלק עבודה לכל מיני אנשים, אלו מטפלים בנושא זה, מטפלים בנושא זה, צוות, כמו שעושים את הקורס הקורבנו, יש בכל המקדש, לא כל אחד עושה, מטפל בכל הנושאים, אז אחד מטפל בנושא זה, אחד מטפל בנושא זה, עד שבסוף של דבר אפשר פה להקריב קורבנות, לרקור מצרים גם בבית המקדש, וכל מיני. חזר ברוך.